חברות וחברים, מדינת ישראל, אין ספק, זה נאמר כבר קודם, נמצאת בנקודת זמן קריטית, ובאמת יש חלון הזדמנויות. יש איזשהו צירוף נדיר של מנהיגות פלסטינית מתונה, שמוכנה לפשרה היסטורית. יש גיבוי רחב של העולם הערבי, יש ממשל אמריקאי בראשותו של מזכיר המדינה שנמצא כאן, שמבקשים לקדם הסדר מדיני. ואני אומרת לראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה, הכדור בידיים שלך. בצד הפלסטיני יש פרטנר. אני חייבת לומר לכם, עם יד על הלב, אני בכלל לא בטוחה האם אתה פרטנר, האם ראש הממשלה נתניהו הוא פרטנר לשלום? האם מישהו פה באולם הזה או בקהילה הבינלאומית בכלל מאמין שנתניהו וליברמן לשניהם יש איזושהי כוונה להגיע להסדר עם הפלסטינים? תראו מה קורה כאן. יש לנו ראש ממשלה ששבוי בידי קומץ מתנחלים שרוצים להבטיח שלעולם לא נוכל לחלק את הארץ הזאת. זה ראש ממשלה ששבוי בידי מתנחלים, בנט, אורי אריאל, כל הימין הקיצוני המתנחלי בממשלה. יש לנו שרה שמופקדת על המסע ומתן המדיני. מה, היא לא ידעה כשהיא נכנסה לממשלה שבנט יטיל וטו על התהליך המדיני? ויש לנו שר חוץ שמחרב את יחסי החוץ של ישראל. אני שואלת אתכם, האם זו ממשלה שמתכוונת להגיע לפתרון של שתי מדינות לשני עמים? אני חושבת שאתם יודעים את התשובה. ולכן אני קוראת מכאן לראש הממשלה, אם אתה רוצה להוכיח לנו אחרת, שזה לא המצב, הגיע הזמן שתחליט, אני אומרת את זה לא פעם ולא פעמיים, ואני אומרת את זה גם כאן, הגיע הזמן שתחליט האם אתה דוקטור ליבני או מיסטר ליברמן או מיסטר בנט. תראו את מדיניות החוץ של ממשלת ישראל, שעמדה בשבועות האחרונים על מסלול התנגשות גם מול האמריקאים וגם מול האירופאים. טוב שבממשלה הזו הבינו, אמנם באיחור משהו, שאנחנו ממש לא יכולים להיות אדונים לעצמנו בזירה הבינלאומית, ולהתייחס לאמריקאים כאילו הם מדינת חסות של ישראל, במקום להתייחס אליהם כאל בת ברית אסטרטגית. הם גם הבינו בממשלה שהמשך תחזוק ההתנחלויות והכיבוש לא מקובל יותר על מדינות אירופה. מדינות אירופה, האיחוד האירופי, בהסכם הורייזון 2020, עשה את המעשה החשוב, הוא יצר הבחנה ברורה בין מדינת ישראל הריבונית והלגיטימית לישראל המתנחלת והכובשת. חברות וחברים, אנחנו היום בקרב על דמותה של ישראל הלגיטימית, על אופייה, על הערכים שלה ועל המוסריות שלה. אנחנו בקרב על הדמוקרטיה, על צדק חברתי, על החילוניות ועל חופש התרבות והמצפון. וכל הערכים האלו נמצאים עכשיו תחת מתקפה של ממשלה דורסנית, אלימה, ממשלה שסדרי העדיפויות שלה מעוותים, ממשלה שאין לה קווים אדומים. רק תראו את מה שהתפרסם אתמול, למי שעוד לא שמע, איך הימין משנה את חוקי המשחק הדמוקרטי כדי להנציח את השלטון שלו, ובעיקר כדי להנציח את הכיבוש. אני מתכוונת להצעת החוק של חברת הכנסת איילת שקד, אותה הצעה שייצד מכשפות מודרני לנסות למנוע מארגוני החברה האזרחית לגייס תרומות, לגייס כספים. ואני קוראת מכאן לראש הממשלה להקפיא את ההצעה הזו ולא לפגוע במי שמבקר את השלטון. אז בואו נדבר קצת על שנת 2014. מה יהיה כאן כשהממשל האמריקאי ייתן לישראל, כמו שאנחנו מבינים, ערבויות ביטחוניות, יניח סוג של תוכנית גישור, מתווה גישור שמבוסס על סוגיות הליבה, מתווה קלינטון, יוזמת ג'נבה, פחות או יותר כולם יודעים את הפרטים, יעניק תמריצים, הטבות, וכנראה עכשיו מסתמן גם יארגן ועדת פסגה לכל הצדדים במסע ומתן. מה זה
אומר מבחינתו של ראש הממשלה? ראש הממשלה יצטרך לקבל החלטה היסטורית, וההחלטה ההיסטורית היא סיום הכיבוש, שתי מדינות לשני עמים. אבל במקום זאת ראש הממשלה נתניהו ממשיך לדרוש מהפלסטינים הכרה במדינת ישראל כמדינה יהודית. אני שואלת אתכם, באמת, אנחנו צריכים שיכירו בנו כמדינה יהודית? מה זה הדרישה המטומטמת הזאת? סליחה. אני אומרת לכם שהדרישה הזו היא עוד תרגיל של ראש הממשלה שנועד להציג אותו כפרטנר לשלום ואת הפלסטינים כסרבנים. זה תרגיל, אין שום דרך אחרת להגדיר את זה. אנחנו נפגשים בכל הארץ עם כל כך הרבה אנשים, ואנחנו רואים ומזהים, זה לא סוד, זה סוד גלוי, שהישראלים רוצים לחיות במדינה שהיא שוחרת שוויון, שהיא שוחרת צדק חברתי. לא מדינה שבה שר האוצר מנהל תקציב על הנייר שמאושר במליאת הכנסת, ותקציב שחור שעובר אחר כך דרך ועדת הכספים לחטיבה להתיישבות שהיא הזרוע הביצועית של הממשלה לבנייה בשטחים, לתקציב הביטחון. הישראלים, החברה הישראלית, אנשים רוצים לחיות במדינה שלא מחסלת את הדיור הציבורי ובונה דיור בר השגה. במדינה שאינה מעלה את המע"מ לשכבות החלשות, במדינה שאינה שופכת מיליארדים בכלל בלי שום בקרה תקציבית על חשבון שיטור, בריאות ורווחה וחינוך, ובמדינה שאינה מוותרת בשמנו בצורה מופקרת על 25 מיליארד שקלים מכספי המיסים שלנו שניתנו במתנה לחברות הענק בתרגיל המלוכלך של הרווחים הכלואים. אנחנו נמצאים כאן הבוקר כי אנחנו רוצים לחיות במדינה שיש בה תקווה, ולצורך כך צריך שלום. שלום, והשלום האפשרי היחיד הוא על בסיס קווי 67, חלוקת ריבונות בירושלים ופינוי התנחלויות. אין שלום אחר, זה השלום. אמרתי לראש הממשלה נתניהו בשיחה בינינו, אני אומרת את זה כאן, אמרנו את זה גם באופן ציבורי, אנחנו במרץ, אנחנו ננהג באחריות. אנחנו אומנם לא נצטרף לממשלה שלו, אבל אין ספק שאנחנו נגבה מהלכים אמיצים. אנחנו אופוזיציה, זה ידוע בשלב הזה, אבל אנחנו בוודאי שלא נהיה אופוזיציה לשלום. אבל תסתכלו על הממשלה הזאת, במה היא התעסקה בשבועות האחרונים? איראן, שואה, איראן, רוחני, סודנים, פראוור, עטבות מס, עידן, קטרין, איראן, קטרין אשטון, אפשרת מכרזים, ג'ון קרי עוכר ישראל, מה עוד הם אמרו שם, פלסטינים? טוב, עוד פעם איראן. ועוד לא אמרנו כלום על הסכם הפשרה המסתמן בין השותפים הקואליציונים הבכירים של ממשלת נתניהו, אני מתכוונת ליש עתיד ולבית היהודי. הסכם הפשרה הזה קובע ששתי הסיעות מחויבות להמשיך לעשות הכל כדי לגרום לציבור לשכוח את העובדה שיש בראש ממשלת ישראל אדם חלש, פסיבי וחסר עמוד שדרה שכבר כמעט שנה מאפשר לביזיון הזה להתנהל במשמרת שלו בלי לקחת טיפת אחריות על המרוץ לתחתית של מדינת ישראל. ולסיכום, חברות וחברים, אני שואלת אתכם, האם אנחנו רוצים מנהיגות פחדנית ופרנואידית שעסוקה כל היום בלהתקרבן מול העולם ולאיים על אזרחי המדינה, או שאנחנו רוצים מנהיגות ישרה שיש לה מספיק אומץ להישיר מבט אל הבעיות האמיתיות של ישראל, להפשיל שרוולים ולמצוא להם פתרונות רציניים? בשבוע שבו קברו את נלסון מנדלה, שיזכר לעד כאדם ששינה לטובה את ההיסטוריה האנושית, זה הזמן לשאול את עצמנו, באיזה צד של ההיסטוריה אנחנו רוצים להיות? אני חושבת שאתם יודעים בדיוק את התשובה. תודה רבה.